ברק, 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 ברברק, שי ברק ואורחים בסטלמך. ברברק, ברק, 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 ברברק. גבירותיי ורבותיי, קבלו את שי ברק. ערב טוב, תודה רבה, אני שמח לראות שבאתם. זה לא מובן מאליו שבאמצע השבוע אנשים יוצאים מהבית ועוד משלמים על זה. אני מקווה שננים את זמנכם. מי באורחים שלנו היום? השבוע עמדתי ברמזור, לידי עמדה משאית ממותגת עם שם של חברה שעושה קסמים. אתה לוקח כמה טיפות מהתכשירים שלהם ומיד מוריד במשקל. האורחת הראשונה שלנו עוזרת לאנשים לרדת במשקל, בדרך פשוטה, נכונה ובלי קסמים. אני שמח להזמין את ריבי שחר. מהו רכב עבורכם? אמצעי תחבורה, סמל סטטוס, אולי גם וגם. האורח הבא שלי היה מנכ"ל אלפה רומאו, הוא היה גם מנכ"ל יגואר, הוא כותב על רכב, הוא מנכ"ל Even Better, שעוזרת לאנשים לרכוש רכב בצורה נכונה, והוא אפילו לאחרונה הצטרף לתוכנית הרכב של ערוץ 5. אני שמח להזמין את טל אבן. היא צעירה, היא מוכשרת, היא מוזיקאית, יוצרת וזמרת. יש לו נוכחות, תודו. האורחת הבאה שלי היא בבת בן יהודה. ואחרון אחרון חביב, באמת חביב בעיניי, הוא איש אמיץ בעיניי ובעיני רבים, שנלחם על זכויותיו ועל שמו הטוב כנגד נחשולים גבוהים. אני שמח להזמין את מני נפתלי. ערב טוב מני. תגיד לי, אחרי כל זה, אתה חש היום ככה בתוכך שנאה לשרה נתניהו? שנאה לא, זו לא המילה הנכונה, יותר רחמים, יותר לראש הממשלה שהוא הוציא דיבתי והוא רמס אותי איכשהו. אתה כועס עליו. כן, מאוד. אנחנו נדבר על זה בהמשך. שוב ערב טוב ריבי שחר. אותך אני לא אשאל על שנאה, אותך אני אשאל על אהבה. אהבה עוזרת לרדת במשקל? אהבה עוזרת לרדת במשקל. כן, אהבה עוזרת לרדת במשקל. אהבה עוזרת לרדת במשקל. שומעים? וערב טוב לטל אבן. ערב טוב. אמא שלך בכלל קיוותה שתהיה עורך דין. זה נכון. אני לא... זה היה תחילת הדרך, אבל מתישהו פניתי לעשות את מה שאני אוהב באמת. אתה אומר, נתת לה את התעודה שתהיה מרוצה, כן. אין כמו אמהות פולניות. וערב טוב לבבת בן יהודה. ערב טוב. השם שלך הוא לא שכיח. מה הסיפור? אבא שלי החליט להיות מקורי. אנחנו 3 אחיות. אז אחת קוראים לה שיר, אחת קוראים לה אור. ואני ככה, הם חיפשו משהו קצת יותר מקורי. הפירוש זה בבת עיניי, זה האישון של העין. וזהו. ואתם ממשפחת בן יהודה? משפחת בן יהודה. ואיך? אוקיי. סבא שלי עלה מעיראק ברגל, ובכניסה לארץ שאלו אותו מה השם משפחה שלך. והוא לא ידע עברית, אז הוא חושב ששואלים אותו מה השם של אבא שלו. אז הוא אמר, אני בן יהודה. וככה זה נשאר. ואז נתקענו ככה. יפה מאוד. תאמרי לי, איך מתחיל הרומן שלך עם המוזיקה? מאז שאני עוד יותר קטנה ממה שאני עכשיו. בגיל 5
התיישבתי על פסנתר, כשהאחיות שלי לומדות מקצועי, ואני, מה זה מקצועי? מורה לפסנתר, ואני, לא נותנים לי עדיין ללמוד. ההורים שלי כבר חשבו לוותר בבת השלישית, כי הם ראו שהן לא מתמידות יותר מדי. ואז, למרות שהם לא רשמו אותי, אני התיישבתי עצמאית על הפסנתר, והתחלתי לנגן משמיעה שירים של דיסני. משמיעה בגיל הזה? זה יפה. כן, ומשם זה נראה לי היסטוריה. ומתי את מבינה שזה הולך לכיוון קריירה? מאז ומתמיד זה היה משהו שהיה פשוט בתוכי, והיה קשה להודות בזה. כשאתה בא ממשפחה של רופאים, אז קצת קשה ללכת על הצד הכבשה השחורה. כן. אבל הנה, הם תומכים בי והכל בסדר. כמו שתשמעו בהמשך, היא בחרה טוב. מני, אמרת קודם שאתה כועס על ראש הממשלה. תספר לנו למה. הוא הכניס אותי לזירה הפוליטית במהלך הבחירות. הוא פשוט גרם לרוב העם להרגיש כאילו אני רוצה לפגוע בליכוד, לפגוע במחנה שלו, וזה היה די קשה להתמודד עם אנשים שגדלת איתם והם אנשים שהם ליכודניקים, גם ההורים, ולבוא כאילו להרגיש כאילו אתה רוצה לפגוע במפלגה עצמה. והמטרה היא לא הייתה לפגוע במפלגה, בכלל אין קשר לפוליטיקה עד היום. אתה לא איש פוליטי. לא, כרגע לא. כרגע לא. ובוא תשתף אותנו קצת בתחושות שלך. אתה בא בעצם למעון ראש הממשלה, לעבוד, היית אב הבית. באת לפרנס את המשפחה ולעבוד. ביום יום, עם החוויות שאתה חווה, איך אתה מרגיש? מה קורה לך בפנים? הרי התהליך לא היה בין יומיים. קודם כל אני עברתי תהליך מאוד מסוים של לוחם. אני חייב לציין את זה קודם כל. אני בא ממושב, מושב שאתה נולד בגיל 10, אתה כבר עודף אחרי סוסים, יחף. אחר כך הגעתי לסיירת, סיימתי בסיירת את המסלול הכי קשה, ואחר כך נכנסתי להבטחת 90. הבטחת 90 אתה שומע דברים ברכבים של השרים שאין אפשרות לדבר עליהם אפילו. אתה לא מגיע תמים לבית ראש הממשלה. כשאתה מגיע לבית ראש הממשלה, אתה מצפה שהדברים יתנהלו אחרת. ואתה רואה ששם זה הבית של מה שקורה במדינה היום. כל הדברים זה פוליטיקה, אין דבר שפוליטיקה לא נוגעת בו. ושראיתי שם את הדברים שהם לא בדיוק מסתדרים לאישיות שלי, אז החלטתי פשוט לעזוב. זה לא קשור לתפקיד או לתקן, כי בסוף נתנו לי. יכול לתת לנו דוגמאות לחוויות שחווית, לדברים שקרו. אנשים ששמעו בתקשורת, שמעו על המשפט, שמעו על זה שזכית, שמעו על זה שסבלת. אבל תנסה לפרוט את זה לפרוטות של היום-יום. אתה בא לעבודה, בא לעבוד, ומה קורה שם? מה משפיל אותך? השפלות נעזוב בצד, אני כותב ספר, אבל לגבי הדברים היומיומיים, חריגות בתקציב, לקנות דברים שאסור, דברים פרטיים, ישמעו עליהם בהמשך, דברים שהם, אתה מרגיש כאילו שאתה עושה משהו שהוא אסור. ואתה יודע שאתה תיתן את הדין מתישהו, זה לא משנה אם כרגע לא קורה כלום, מתישהו אתה תיתן את הדין על זה, וכדאי לך לא להיות במקום הזה. סיפרת לי בשיחה מקדימה שהיה אחד האירועים שראש הממשלה ביקש לאכול משהו, הכנתם לו ואז הגברת הראשונה נכנסה. כן, זה סיפורים פיקנטיים. לדוגמה, הוא ביקש לאכול נקניקיות, הכנו לו את הנקניקיות, הוא ניגש לאכול אותם, ואז היא ירדה למטה לקומה התחתונה, מהקומה העליונה, והתחילה להגיד לי, למה אתה נותן לו לאכול אוכל כזה, אתה תהרוג אותו, זה אוכל שמשמין. אז הסברתי לה, הוא ביקש, אני נותן לו לאכול מה שהוא מבקש. ואז הוא פשוט לא אמר לי, מני, הוא הפנה את האש אליי, אמר לי, אני לא ביקשתי. ואז אתה יוצא לך מצב שאתה בחיכוכים לא נעימים. אתה בין הפטיש לסדן, אתה כן. צריך לבחור לאיזה צד. כן, אבל אתה חייב לשמור על מקום העבודה שלך, מכיוון שהעברת את המשפחה יותר למרכז, והעברת את הילדים בית ספר, אתה חייב לשמור על הפרנסה מסוימת. כדי לקעקע את הסיפור שלך ואת האמת שלך, אחד הדברים שאמרו עליך, מגיני הגברת נתניהו, אמרו, אם היה לו כל כך רע, למה הוא נשאר? למה הוא ביקש קביעות? למה? תראה, כולנו, רוב האנשים פה הם במעל 40, אני בטוח. אנחנו רוצים ביטחון כלכלי.
אנחנו דורשים ביטחון כלכלי, זה גם אתה רואה את זה היום, כל בן אדם שעובד רוצה ביטחון כלכלי, הוא לא יודע מה איתו מחר. אני רציתי פשוט ביטחון כלכלי, על מנת שבגיל 40-50 תהיה לי עבודה טובה, מסודרת. לכן עזבתי את ההבטחה שזה מלכודת דבש, אתה מרוויח שם 1,000 שקל ליום עבודה, אתה לא עובד כל יום, הגעתי ל-20,000 שקל משכורת, הייתי מוכן לוותר על ה-20,000 שקל על מנת שיהיה לי ביטחון כלכלי בגיל מאוחר יותר. ובסוף קיבלתי את מה שדרשתי, אבל כבר לא היה כבר טעם להישאר במקום שאתה רואה את כל הדברים שהם לא לטעמך, ואתה יודע שאתה תיתן עליהם את הדין. אז פה קיפלתי את הרגליים ועזבתי את הכל, הודעתי לראש הממשלה שאני עוזב. כמובן שעוד פעם הייתה בקשה לתקן, נתנו לי אותו רק אחרי שעזבתי. עזבתי את בית ראש הממשלה, וסגרו עם העורך דין הראשון שלי כסף מסוים, ולהיות נהג רועם, שזה תפקיד די טוב. זאת אומרת בעצם דאגת לבני משפחתך. כן, כמובן. אוקיי. וריבי, דיברנו על אהבה לגוף שלנו, ואני יודע שאת מדברת גם על געגועים לג'ינס. מזה זה מתחיל, לא? שם זה התחיל. איך הדברים עובדים? אז קודם כל ערב טוב לכולם, אני מאוד שמחה להיות פה. אני בעצם, אני אומרת, פיתחתי שיטה לירידה במשקל שהיא מנקודת מבט אחרת. זאת אומרת שלא נצמדים למספרים ולכוכבים ולנקודות. בעצם מתחברים למשהו שהוא, לכל אחד מאיתנו יש מערכת יחסים עם הגוף. ומרבית השיטות, קודם כל מרבית בני האדם מתעסקים עם המערכת יחסים הזאת, גם נשים וגם גברים, שזה ככה גיליתי להפתעתי או שלא. זה משהו שמעסיק אנשים, מצליחים בהמון תחומים בחיים, ובנושא הזה הם לא מרוצים. וכשהתחלתי ככה לחקור גם על עצמי וגם מסביבי, הבנתי שרוב הפעולות שאנשים עושים זה באמת להצמד למספרים ולכל מיני מדידות שהן רק מעכבות. כשאני מדברת על אהבה, אז אני אומרת קודם כל בואו נוריד שיפוטיות, בואו נהיה פחות ביקורתיים לעצמנו, נתחבר למה שיש, ניפרד קצת ממה שאין, אפשר לשפר, אפשר לשפץ, אפשר לעשות כל מיני דברים, אבל זה לא יהיה הפוקוס שלנו. ואחד הדברים המשמעותיים שכשהתחלתי לפתח את השיטה שלי, אז באמת אמרתי, אני לא רוצה משקל, כי המשקל הזה בעצם הוא משבש לי. ראיתי גם על עצמי וגם נשים בעיקר מסביבי. כן, יש דיאטניות שכל 200 גרם שהלקוח שלהם יורד, אז אושר גדול. יופי, ואני אמרתי, משהו פה לא הגיוני לי, ואחד הדברים שקפצו לי עם ה-200 גרם האלו זה וואלה, אנחנו לא בטיפת חלב, כאילו. אז שתיתי כוס מים, או לא שתיתי כוס מים, ואז איזה שהם 100 גרם יכולים באמת לסמל לי על המשקל שאני בסדר או לא בסדר. ואז אמרתי, אוקיי, מה אני רוצה בעצם להרגיש? מה אני רוצה להרגיש? אני רוצה להרגיש טוב בג'ינס שלי. ואז התחלתי באמת לשאול אנשים, מי פה רוצה להרגיש טוב בג'ינס שלו? בג'ינס של פעם. או של פעם, או בכלל. או בכלל. אז יש לנו פה אורח שעשה את המהלך, ובלי לחץ, ובלי פאניקה. כמה השלת ממשקלך? משקל יפה, 17 קילו בערך. 17 קילו, מגיע לנו, אני חושב, מחיאות כפיים. והוא עשה את זה ממש בלי פאניקה, ואני חושב שבדרך נכונה. אנחנו נחזור אלייך, ריבי, שתספרי לנו קצת יותר מה נכון לעשות. בבת, מני, אולי את ראש הממשלה נפנה אליה, אם אתה בקשר איתו, בעניין ירידה במשקל והאהבה. כן. בבת, בימים אלה יוצא דיסק הביקורים שלך. ואולי זה הזמן שנצא לאתנחתה קלה ותנעימי את זמננו עם שני שירים מהדיסק החדש. את רוצה לספר לנו לפני כן קצת על התהליך? כן, אז אספתי הרבה שירים, הרבה תקופות שנתנו לי השראה, צבא, שנת שירות לפני הצבא, ובסוף התגבשתי עם חומרים והרגשתי שאני חייבת לעשות עם זה משהו. אז פניתי למפיק שנקרא שמוליק דניאל, והוא פשוט הסכים לקחת את החומרים. והפקנו אלבום, וזה הדבר הכי מדהים בעולם, לראות שהשירים שלך מקבלים חיים. כמי שהאזין לאלבום, אני מוכרח לציין שיש פה הפקה מושקעת וכישרון שאתם תכף תהנו ממנו. בעצם למעט שיר אחד,
כל השירים באלבום הם פרי עטך, גם מילים וגם לחן. נכון, פרט לשיר של רחל המשוררת שהלחנתי אותו. אז איך את מגיעה לשיר של רחל המשוררת? את ההלחנה יותר, קצת יותר בשלה שלי התחלתי כשאבא שלי הגיש לי ספר של רחל המשוררת ואמר לי בואי תלחיני טקסטים רציניים, טובים. ואז בעצם התחלתי להיחשף לעניין הזה של שירי משוררים, התנסיתי בלהלחין את זה. מה מקורות ההשראה שלך חוץ בטקסטים שאת כותבת? מאיפה את מגיעה אליהם? טקסטים, לא לחנים. דברים רוחניים יותר. אני פחות אוהבת טקסטים שהם נורא סיפוריים ומתארים, פחות מתחברת. אני אוהבת שלמילים יש פחות מקום, יש יותר מקום למוזיקה. מה השיר הראשון שתשאירי לנו? את המדבר. המדבר. בבת בן יהודה, המדבר. יחפה שוחה בכל מוזב קרובה עכשיו נפשה שלה שייכת לו למדבר חלומות עצרו בתחנה זו שירי לי רוח המדבר כי עוד לא מאוחר הנערי הנערי את מה שלא נשמע חוכמה שקטה מספרת לי עודני לה מקשיבה שירי לי רוח המדבר כי עוד לא מאוחר הנערי הנערי תודה רבה. כל המראות והריחות שבליבה מראים לה את הדרך חזרה אל המקום שהיה תמיד ביתה. כל הפתגמים חוכמת הדרך שלקחה מחזירים לאורח חזרה אל הזרועות שחיבקו תמיד אותה.
הזרועות שמחכות לך כאן. במקומות ששדות הפכו מדבר, כשעולמך הפנימי נשבר, זכרי הדרך חזרה לשם, את הזרועות שמחכות לך. מגיע לה. תודה רבה. תודה בבת. טל, אני יודע שגם אתה זמר מוכשר, אבל איתך אפס, נדבר היום על רכב. אז איך בוחרים רכב מתאים? וואו, שאלת השאלות. דיברתי קודם על סמל סטטוס, על כלי תחבורה, אבל... זה קודם כל מתחיל מתפיסות. בעצם דברים שאני חושב על מותג מסוים, על מודל מסוים, דברים שאני סוחב איתי הרבה שנים לפעמים מאחור, וקשה מאוד לשנות תפיסות. זאת אומרת, אנחנו מקבלים בעצם החלטות שהן לאו דווקא עוקבות אחרי הטכנולוגיה, אחרי השינויים, אחרי הדינמיות שיש בעצם בענף הרכב. אני אתן סתם כדוגמה שניהלתי בזמנו את אלפה רומאו, נכנסה אליי איזושהי לקוחה שבדקה טוב טוב אם אין חלודה ברכב. עכשיו שאלתי אותה למה, אז היא אמרה, תקשיב, לפני 30 שנה שהייתי צעירה, הייתה לי אלפה סוד. אתם בטח פה מכירים, חלק מהקהל מכיר את האוטו הזה, בטח חלק מכם גם היה אוטו. ואחת הבעיות בעצם הכרוניות של האוטו הזה הייתה חלודה. אומרים שבאלפה רומאו מתכחשים לאלפה סוד. כן, לגמרי. בכל מקרה, זה תפיסות שנורא קשה לשנות אותן, מבחינת מה בעצם אני רואה לפניי וכמה אני נותן להעריך או לא להעריך את המותג שיש לפניי. באיזושהי הרצאה שנתתי פעם, חבל שאין לי פה שקפים, נתתי דוגמה של שקף של איזשהו רכב אקזוטי, מה שנקרא ברנדלס, לא משהו מוכר, משהו שאנחנו מכירים בכוונה, משהו בין פרארי ללמבורגיני לקוניגזאג, למי שמכיר את הז'אנר הזה. איזשהו רכב חלומות כזה של הרבה מיליונים, ושאלתי אנשים בקהל כמה אתם חושבים שהאוטו הזה עולה. ואחד הרים את היד, לדעתי $2 מיליון, אחד אמר $1.5 מיליון, אחד אמר $4 מיליון. אוקיי. השקף הבא היה בדיוק אותו דבר, רק שמקדימה הלבשתי לו סמל של מרצדס. מקודם זה היה ברנדלס, זה היה ללא מותגים. ושאלתי אותם, וכמה עכשיו אתם חושבים שהאוטו הזה שווה? פתאום זה טיפה ירד, כי מרצדס זה רכב מאוד יוקרתי, רכב פרימיום, אבל זה עדיין לא אקזוטיקה. אז אנשים אמרו, $800,000, $700,000, $500,000, $1,200,000, בסדר. ואז השקף הבא, בעצם ראיתי בדיוק את אותו האוטו, עם סמל של פז'ו מקדימה. ושאלתי, אוקיי, כמה האוטו הזה עכשיו שווה? אותו בדיוק. שיניתי רק את הסמל מקדימה על הגריל. ופתאום ההצעות ירדו $100,000, $80,000, $50,000. פתאום ככה, לכולם יצא קצת מה שנקרא אוויר מהמפרשים. אז אנשים מחפשים את הברנד ניים ואת העיצוב. הרבה פעמים התפיסות שלנו בעצם נגזרות לא מהמוצר עצמו, אלא דווקא מאיזושהי תפיסה, איזשהו קונספט שיש לנו לגבי המותג. אני אתן עוד איזושהי דוגמה שאחד ממותגי היוקרה פה בארץ פעם ביקש ממני להיפגש עם משרד הפרסום שלו, עכשיו שאני כבר עצמאי ולא תחת מותג מסוים, שאני עובד בעצם עם כולם ואני לא מוטה בשום צורה, כך שאין לי בעיה לתת ייעוץ למותג מסוים בעצם ברמה הזאת. ומשרד הפרסום שבר את הראש, הוא אמר לי, תקשיב, השקנו רכב לא מזמן, רכב טוב, רכב אמין, רכב שהוא נראה מצוין, מפרט מצוין, עומד בעצם בכל הקטגוריות שהסגמנט הזה מכתיב. למה אנחנו לא מצליחים למכור? ואז אני באתי ואמרתי להם, חבר'ה, קודם כל תטפלו במותג. כי אנשים לא באים ובאמת בודקים את האוטו הספציפי שעכשיו אתם משיקים, הם לא מגיעים לשם. תטפלו בחולי של המותג, וזה מותג עם חולי מאחוריו, לצערי, מבחינה תפיסתית. אז אנחנו בעצם נעשה drill down בעצם למוצר עצמו, ונבדוק אם הוא מתאים לצרכים שלנו או לא. קודם כל נטפל בתפיסות. דיברת קודם על ההתקדמות בעולם הרכב, על השינויים. הטכנולוגיה בכלל מתקדמת בקצב מסחרר.
מה קורה בעולם הרכב? עולם הרכב בעצם אפשר לראות, זה מחולק לשניים. מה שבעצם הופך רכב יוקרה לרכב עממי בדרך כלל זה עניין של זמן, מה שנקרא. אם פעם ברכב יוקרה היינו מוצאים ABS, וואו, רכב שיודע לבלום ככה בצורה הדרגתית, ככה בצורה... או שמצאנו שם איזשהו רדיו דיסק משוכלל, או קריות אוויר, מי שמע על קריות אוויר, או באמת סאנרוף, או... זה היה שייך באמת למה שנראה נחלתם של העשירים בלבד. ולאט לאט ככל שהזמן עובר, בעצם כל הדברים האלה מגיעים לרכבים שהם יותר המוניים. היום אנחנו בעצם מוצאים גם ברכבים עממיים פיצ'רים שפעם היו באמת רק ברכבי פאר, למעט מה שהופך רכב יקר בעצם זה מתחלק לשניים. אחד זה הטכנולוגיה, שתיים זה החומרים שבהם משתמשים. זאת אומרת, אם משתמשים באיזה אור מיוחד או איזה עץ שהוא נדיר לא יודע, מדרום אמריקה, החומרים עדיין נשארו לעד יקרים. זאת אומרת, זה עדיין לא תמצא ברכבים עממיים. את הטכנולוגיה כן. זה מחלחל וזה מחלחל מהר. דיברת קודם על מחירים של רכבים, וסיפרת לי בשיחה מקדימה שהיה מי שבא עם תקציב מסוים לקנות רכב אצלך ביאגואר, נדמה לי, ויצא עם תקציב אחר. היו לי הרבה סיפורים כאלה. כן, היו לי מקרים שבזמנו פרסמתי איזה, נניח לאקס-טייפ, מי שמכיר פה ביאגואר, מבצע של 269,000 שקל, וכן, הגיעו אנשים כדי לקנות את האוטו, ואני זוכר זוג נחמד שהגיע כדי לראות את האוטו הזה, ויצא בסוף עם הזמנה של אוטו של כמעט 800,000 שקל. הם פשוט ראו. חונקות את הגרון. זה קורה. זה קורה. כנראה. עכשיו, בעצם היית, אמרנו, מנכ"ל אלפה רומאו והיית מנכ"ל יאגואר, ואז אתה מחליט לחצות את הקווים ולעזור לקונים. בדיוק, אני איפשהו... אז מה אתה עושה ב-Even Better? איך אתה עוזר לקונים? איפשהו שישבתי בשולחן שלי של יאגואר, גיליתי שמי שיושב בצד השני של השולחן, הקונה הפוטנציאלי בעצם, לא בהכרח יודע איך לקנות אוטו. כמה שזה נשמע מוזר, הרי כולנו סך הכל יודעים ומכירים וקוראים, והיום האינטרנט בעצם אנחנו חשופים להכל ומגיעים עם הרבה מאוד ידע. ועדיין זיהיתי שהאנשים לא באמת קונים באמת את מה שנכון להם. ואני בעצם אמרתי לעצמי הרבה פעמים, אם הייתי עובר לצד השני של השולחן ונותן יד ללקוח, כמה הייתי יכול לעזור לו? שוב, לא רק ברמה התמחירית, לא רק ברמה של הנחה נוספת על האוטו. אולי בכלל האוטו הזה לא נכון לו. עכשיו, ברגע שאני מנהל מותג מסוים, אני לא אובייקטיבי. אני לא יכול להגיד לו, תחצה את הכביש ותלך למותג המתחרה שלי, כי שם הפתרון הנכון יותר. ובעצם אני זיהיתי איזושהי נישה שהיא לא מטופלת, ובעצם עם שקיפות מרבית ועם אובייקטיביות מלאה, לבוא ולעזור ללקוחות בעצם לקנות מכוניות, לחסוך הרבה זמן ובירוקרטיה גם על הדרך, מה שנקרא זה עסקאות שהן טיפה יותר מורכבות מעסקאות רגילות, שבעצם חשובים כל מיני דברים כמו לדוגמה מה יגידו עליי, איך אני נראה, מה שנקרא אפקט הכניסה, ה-resale value פה מאוד מאוד חשוב. יש הרבה מאוד אלמנטים שלא קיימים בקנייה של רכב פשוט עממי. זאת אומרת, יכול לבוא אליך מישהו שהוא רוצה איזה ג'יפ פרימיום ואתה בעצם תיקח אותו למותג כזה או אחר שהוא... אני לא רק מותג, יש לי דוגמה יש לי כמה דוגמאות, לא נלאה אתכם פה. יש לי איזשהו לקוח שכבר הרבה מאוד שנים נהג בלנד רובר. אתה יודע, הוא היה יד ראשונה, מאוד אהב אותו, וכי בזמנו גם עשה הרבה מאוד טיולי שטח, ובאוטו כזה אתה משלם פרמיה יחסית גבוהה בשביל יכולות השטח שלו. ושאנחנו נפגשנו, הוא אמר לי, תקשיב, אני רוצה ג'יפ שהוא טיפה יותר זול, להוריד פרופיל מה שנקרא, כי בכל זאת זה נתפס בתור רכב מאוד אריסטוקרטי, אבל בוא נשאר בג'יפים האלה, מה שנקרא. ואני מתישהו זיהיתי שהאיש כבר לא עושה שטח. הוא בעצם לא רוצה באמת אוטו שהוא נורא ככה יקר ומאבד יותר ערך והוא נוסע הרבה כי הוא דירקטור בכל מיני חברות והוא באמת נוסע די הרבה צפון דרום ושאלתי אותו מה דעתך בכלל אוטו היברידי, רכב מנהלים היברידי, שינוי תפיסתי מוחלט. עכשיו בהתחלה הוא היה בהלם כי הוא בכלל לא היה שם, כמו שאמרתי הוא מונע מתפיסות, כולנו הרי מונעים מתפיסות, זה לא היה בכלל בסקופ שלו, בסטייט אוף מיינד שלו בכלל לשקול כזה אוטו. ומתישהו אמרתי לו, אתה חייב פשוט לראות אם זה מתאים לצרכים שלך, כי זיהיתי שפה נמצאים הצרכים בעצם. לקחתי אותו, וזה באמת האוטו שהוא קנה, והוא מרוצה עד הגג. אגב, סתם כדוגמה. ובעצם הצרכן הישראלי, בעצם לפעמים אנחנו קצת חכמולוגים, אנחנו יודעים הכל, ואנחנו חושבים שאנחנו דופקים את המערכת לפעמים, ומאוד מרוצים, אבל בסוף גם לפעמים יוצא שכרנו בהפסדנו. היה לך סיפור כזה באלפה? יש לי לא מעט סיפורים כאלה.
אני עוד פעם, באלפא סיפור שככה עולה לי בראש, נכנס איזה בחור יעלומן עם הבן שלו ורצה לקנות לאינגל רכב, והאוטו עלה סביבות ה-300,000 שקל, 280, אני לא זוכר בדיוק, והוא בא וזרק לי איזשהו טארגט פרייס, איזשהו מחיר מטרה, ככה שהוא לחלוטין ריאלי מבחינתי כמוכר. והוא לא ידע את זה. הוא בא ואמר לי משהו כמו, נניח שמחיר המחירון, אני לא זוכר את המספרים, אבל נניח שמחיר המחירון הוא 300,000 שקל, הוא בא וזרק לי, תקשיב, אני עכשיו ב-285 סוגר. בינינו, גם ב-280 הייתי סוגר איתו, סתם אני זורק, כאילו. Okay. אבל אתה לא יכול לעשות את זה קל. נתתי לו לחשוב, לעשות את התהליך ארוך, שלחתי אותו לאכול עם הבן שלו כדי שיהיה לי זמן לבדוק את הנושא הזה מול הבעלים וכולי. אתה יודע, עשיתי את זה קשה, בסוף הוא קנה את האוטו, לא תמיד יודעים, אין את הבנצ'מרק, זה בעצם מה שנותן לרוב ללקוחות שלי, איזשהו בנצ'מרק. לדעת אם העסקה היא טובה, לא טובה, אני יכול לאמוד אותה, הייתי שם. אז אתה בעצם מלווה את הלקוחות, ואתה, עד כמה שהבנתי, מסתכל רק מהלקוחות, אתה בלתי נכון. תלוי. אתה לא מקבל מהיבואן. נכון, לגמרי. זה יפה. כי אחרת הייעוץ לא נותן הרבה. אם אתה מתוגמל גם מהצד השני בעצם. זו גישה מעניינת ואני חושב גם שנכונה. תודה. מני נפתלי, בוא תספר לנו, סיפרת קצת על החוויות בתוך בית ראש הממשלה. מה הרגע שבו אתה אומר, די, קלו כל הקיצין, ולמרות שאני, כמו שאמרתי בהתחלה, נלחם בנחשולים גדולים וחזקים ממני, אני הולך ותובע, אני לא מוותר על הזכויות שלי. תראה, בגדול, כל מה שיוצא בתקשורת, בסוף חושבים שזה הנכון. בגדול, התביעה, ברגע שעזבתי, כבר הייתה תביעה. זאת אומרת, היה ניהול משא ומתן עם עורך דין יותר לא מהשורה הראשונה, והוא ישב שם עם הסמנכ"ל ועם כולם, ורצו לסגור את זה בשקט. אני מבחינתי הרגשתי שאני צריך להוציא את הכל החוצה. כאילו, כבר מה זה משנה מה אני אקבל, עדיין אני אשאר במערכת הרקובה הזאת. אני מבחינתי כבר לא יכולתי. כאילו, זה כמו ספוג שסופג, אתה יושב ברכבים עם השרים, אתה סופג מידע, ואתה מאבטח אישים, אתה כמו אוויר, ואומרים לך את זה, אתה אוויר. אבל שאתה רואה מה קורה למעלה באמת, ואני רואה גם היום מה קורה בפוליטיקה הישראלית, זה פוגע בכולנו. לא משנה אם אתה ימין, שמאל, מרכז, זה פוגע בכל מקום. זה פוגע בחינוך, זה פוגע בכל דבר. וזה מושחת מהיסוד, ורואים את זה גם היום. היום יש שחיתויות שנחשפות אולי בגלל התקשורת, ובגלל אנשים כמוני. יש את רפי רותם שהוא 13 שנים כבר במאבקים. רפי רותם הוא איש גיבור ששילם מחיר יקר, נכון? כן, הוא עדיין משלם. אני מאמין שאם הייתי מגיע למצב שלו, 13 שנים, כבר הייתי עושה משהו דרסטי ברמות שכבר... אני רק 3 שנים ואני לא קורס, אבל המשפחה עוברת טלטלה לא קלה. הילדים קצת התבגרו מהסיפור הזה, ולא נעים ללכת לבית ספר שאומרים לילד או לילדה, אבא שלך הטריד מינית. אתה יודע, ילדים בני 10, לא יודעים בכלל מה זה. ולא קל להתמודד עם הדברים האלה, אבל אתה יודע, אומרים שהקדוש ברוך הוא לא נותן משוכה לבן אדם אם הוא לא יעבור אותה, ועברתי אותה ואני בדרך הנכונה. כן, אתה בהחלט בדרך הנכונה, ואני חושב שטוב שיש אנשים כמוהו שיודעים להרים את הדגל לפחות, לא את נס המרד, אבל כי בעצם כולנו סובלים מאותם פוליטיקאים שלא מתייחסים אלינו בכבוד הראוי. ריבי, אז איך בעצם יורדים נכון במשקל? מה השיטה אומרת, ככה, על קצה המזלג? קודם כל, בגישה שלי, אני חושבת שצריך, כל אחד צריך ליצור איזושהי התבוננות באמת של מה שיש ביום יום שלו, ולהבין שאין קסמים. זאת אומרת, אם רוצים משהו באמת שישאר לאורך זמן, לאורך החיים, אז שווה ליצור איזושהי התבוננות של מה יש לנו היום, מה המצוי שלנו, ומשם להתחיל להתקדם לעבר הרצוי. ורצוי לעשות את זה בצעדים קטנים. אני אומרת בשיטה שלי ביס אחד פחות וצעד אחד יותר, שזה אומר ביס אחד קטן במזונות שאנחנו מזהים שהם לא כל כך נכונים לגוף. ואותו דבר גם ביס אחד פחות יכול להיות גם במחשבות שליליות, זה לא רק במזונות. ובמקביל גם להוסיף צעדים שהם נכונים לנו, כמובן בפעילות גופנית, גם בהתאמה למה שאנחנו עושים היום. אם מישהו לא יתעמל כמה שנים, אז לא בבת אחת
להירשם לכל השיעורים שנמצאים כן, במכון. אנחנו בדרך כלל מחפשים, כמו שדיברנו על הצרכן, סיפוק מיידי, אנחנו רוצים נכון. לרדת מהר ולהשיג תוצאות וכן הלאה, ונדמה לי שדיאטה היא בעייתית בפני עצמה, כי היא מגדירה איזה יעד, טווח זמן, השגתי, חזרתי לעוגות. לגמרי. בכלל אני חושבת שהמילה דיאטה והמשמעות של דיאטה זה אחת המלכודות הכי משמעותיות בתחום הזה. כי דיאטה בעצם זה סוג של, לא יודעת אם אתם יודעים, אבל זה בעצם משטר, ומרבית האנשים לא רוצים שוטר לאדם כל הזמן, ואנחנו לא רוצים שיהיה שוטר, ודיאטה זה בעצם פרויקט, וכמו כל פרויקט יש לו התחלה, אמצע וסוף, וזה מה שקורה בדיאטות, אנחנו מחכים לסוף, אנחנו מחכים לראות את היעד שהצבנו לעצמנו, אם זה מספר מסוים בדרך כלל של קילוגרמים שאנחנו רוצים להוריד, או להיות במספר מסוים, והגענו ליעד ושם זה נגמר. אז את בעצם מדברת על שינוי תפיסת חיים, אני מבין. שינויים, כן, שינויים בהרבה בתחומים, ואני בגישה שלי קודם כל מדברת על שינויים מחשבתיים. קודם כל, כמו שאמרתי קודם, להיפרד ממחשבות שליליות כמה שאפשר, וגם את זה לעשות, אפשר לגמרי, וגם את זה לעשות בצעדים קטנים. זה הדברים הכי משמעותיים. לאכול, אם אני אומרת, יש לי כזה, אני אומרת משולש ההצלחה, זה תזונה, תנועה ואהבה. וכל פעם לטפל במשהו אחר, תזונה, להבין שהגוף שלנו באמת זה מכונה גאונית, יש לה מערכת הפעלה מאוד מאוד פשוטה, אפרופו רכב, אני תמיד נותנת בסדנאות ובהרצאות שלי דוגמה, אני אומרת, הרכב שלנו, אנחנו כל כך דואגים לו, מאז שאני צמודה לבן זוגי, גם הראשון וגם השני, תמיד אני זוכרת בעניין הרכב זה, תראי שלא נדלקת איזה נורה, אל תיסעי בלי דלק, אסור להגיע לנורה אדומה, הפחדות וכל מיני תלונות, ועל הגוף שלנו אנחנו פחות שמים לב. אין נורות אדומות? יש, אנחנו לא שמים אליהם לב. אבל אז הן כבר ממש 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 חמורות. כן, אז זהו שגם לנו יש מערכת הפעלה והיא מאוד פשוטה. יש לנו דלק שהגוף שלנו נועד לקבל, זה אומר מזון גולמי, טבעי, כמה שיותר בסיסי. גם למצוא את המנעד הנכון באיזון. זאת אומרת, אל תרעיב את עצמך ואל תלך למכון הכושר ותנסה לשבור איזה שיא לאולימפיאדה. וגם לא צריך להפוך להיות טבעונים. פשוט להתחיל בצעדים קטנים, להפוך את התפריט היומי שלנו לקצת יותר טבעי וגולמי, ויותר עם הדלק הנכון. ואותו דבר פעילות גופנית, הגוף נועד להיות בתנועה, תנועה שהיא מאוזנת נכונה, ובעיקר להתמלא באהבה. להיות בסביבה טובה, אנשים אוהבים, לאהוב את הסביבה, לאהוב את העבודה, לאהוב את הסביבה. מישהו אמר פעם, טוב, אני אעשה פעילות גופנית, אני יכול לאכול מה שאני רוצה, אני אשרוף את הקלוריות בחדר הכושר. זהו שלא. זהו שלא. צריך להיות בשילוב. צריך להיות משולב ובאיזון. באיזון, ואני באה מעולם הספורט, אני מאוד אוהבת ספורט, אבל זה צריך באמת להיות עם הרבה אהבה גם למה שאנחנו עושים, כי אחרת זה לא מחזיק מעמד. אהבה, שמעתם? חשוב. בכלל בחיים. אהבה זו גם אהבה למוזיקה בבת, ואני יודע שאת מאוד אוהבת מוזיקה, את היום לומדת באקדמיה בעצם. נכון. ושמעתי גם שאת מתכוונת ללמוד מקצוע נוסף שקשור במוזיקה. נכון, בצורה מאוד עקיפה. בהתחלה חשבתי שאני אלמד תרפיה במוזיקה. היום אני חושבת יותר לקלינאות תקשורת, שזה קשור למיתרי הקול. בסוף הקול שלנו, התעודת זהות שלנו, ובעיניי זה ממש משהו שיכול לעזור לאנשים, אז מאוד מעניין אותי. כן, יפה, אז גם זה סוג של אהבה, לעזור לאנשים. זה לא הולך בלי זה. טל, פעם נכנס איזה זוג מוזר אליך לאלפא. כן. הוא רצה לקנות לאוטו. נכנסו לי הרבה זוגות מוזרים. הרבה זוגות מוזרים. אולי אתה צריך להיות בכלל, יחד עם ריבי, יועצים לענייני זוגיות גם. כן. אז הזוג הזה נכנס, ומה קרה? מה קרה? אני זיהיתי איזשהו זוג שככה באו לקנות לגברת רכב, שפער הגילאים ביניהם היה ככה מאוד גבוה, ככה קשה לטעות מה שנקרא, בעגה המקומית השוגר דדי ככה הגיע איתה, והיא מה שנקרא, רואים שהיא לא נולדה לכסף אבל היא מתנהגת כאילו היא כן. וכשעברנו איתה, אני פשוט אז גם נתתי מה שנקרא הרבה ככה הצלה שהיא מה שנקרא לאשת המחירות שלי, תכף אני אספר גם למה,
שפשוט ליוויתי את התהליך וראיתי איך זה קורה, ישבה איתה על טבלת הצבעים, ולגברת לא היה נאה לה שום צבע, והיו דווקא המבחר דווקא די נאה. והיא קמה ואמרה, לא, אני לא מוכנה, אני לא רוצה, מה פתאום, בצבעים האלה, ואתה יודע ככה, ממש זועקת. כשהתחיל ה-4T, האוטו הראשון, אז אמרו, אתה יכול לקבל כל צבע, ובלבד שהוא יהיה שחור. ובלבד שהוא יהיה שחור, בדיוק. אז פה נתתי עוד כמה אפשרויות, והגברת הלכה וחיכתה ליד דלת היציאה מעולם התצוגה, היא חיכתה לה... היא לא קונה את האוטו. היא לא קונה, היא לא זה, הוא רגע הלך להתפנות, ובזמן שהוא ככה נהדר כמה דקות, ראיתי שאשת המחירות שלי ככה הולכת ומסתודדת איתה. לא ידעתי מה, אני הייתי אצלי בחדר. ופתאום ראיתי שהבחור יצא וראה אותה עומדת ליד הדלת וכבר רצו לצאת החוצה. פתאום היא דיברה איתו רגע והם חזרו לשולחן שלה, ובסופו של דבר, to make a long story short, הם קנו אותו. אחרי שזה מה היא אמרה לה? מה? אני לא זוכר. הצבע כבר פחות שינה. אחד מהצבעים של המלאי פתאום, מרצים אותה. ואחרי שהם הלכו, אז נורא סקרן אותי הסיפור הזה, וניגשתי לאשת המחירות שלי ושאלתי מה קרה פה. אז היא אמרה לי, תקשיב, אני ניגשתי אליה, ושאלתי אותה, תגידי, כמה זמן אתם יוצאים? אז אמרה, אני יודע, 5 חודשים. והאוטו שהוא קונה לך, זה יירשם על שמך? היא אומרת לה, כן. ואם מחר אתם תיפרדו, עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד חודש, לא קניתם עדיין אוטו, מה יהיה? אז מי יקנה לך אוטו כזה ב-300,000 שקל או 400,000 שקל? זאת אומרת, זה עניין שוב של, כמו שאמרנו, לשנות סיטואציה, לשנות תפיסה, לנווט תוך כדי תנועה כדי לייצר בחירה מעניינת. זה כן. עכשיו, דיברנו עם מני נפתלי על התהליך שהוא עבר ועל החיים שלו, וציפור קטנה לחשה לנו שבעוד יומיים, מני אתה חוגג יום הולדת, אז אני אשמח שכולנו נאחל לו יום הולדת שמח ושהחיים שלך ילכו למסלול אחר. מגיע לך. גיל 38 מתחיל עם מינוס 140,000 שקל, אבל קטן עליי. נראה לי שזה ישתנה. בבת, את תתני לנו טעימה נוספת מהדיסק שלך? איזה שיר תשאירי לנו עכשיו? אני אשאיר את השיר של רחל, שהלחנתי, ימים שלבים. את יודעת, יש לנו פה בקהל מוזיקאי מוכשר, דרור זמיר, ותמלילן מוכשר, יוסי בובה, הם גם חברים והיה להם פרויקט משותף, ושניהם בהמשך באחד הפאנלים יהיו אורחים שלנו, אז הפסנתר שלך. ימים רוגים, ימים שלבים, ימים שלבים, הלב שנתות ימתק, אורי ערבית, שותקים קווים, בקסם המרחק, בקסם המרחק, היש טוב,
תודה רבה לבבת בן יהודה. תזכרו איפה שמעתם אותו הפעם הראשונה. אז זהו חברים, התוכנית הראשונה שלנו הגיעה לסיומה. אני מאוד מקווה שנהנתם, שהסבנו לכם נחת ועונג. אני רוצה להודות קודם כל לכם. אני רוצה להודות תודה גדולה למני נפתלי ולאחל לו בהצלחה בהמשך. תודה גדולה שוב לבבת בן יהודה המוכשרת. לטל אבן שעושה לאנשים טוב. ולריבי שחר שדואגת לאהבה ושיהיה טוב לאנשים. תודה רבה. נתראה בתוכנית הבאה. וכמובן, תודה לאביעד ולרועי מהסטלמח ולצוות הנפלא של הסטלמח שמארחים אותנו פה באהבה גדולה.